יש שם זיקוק. כן, כן, כן. לא. אני שומע צעדים, מה זה? כן, הם פה. פה, תגיבו. אחד ירד, על הגדר פה קרוב בעצים. עוד אחד ירד הלילה פה. יפה. אני אתך משמאלית אליך אגב. עד שהוא יקרוס לך. כן, הוא בתוך השיח על ההר. למה? כמעט על השיא גובה המקלה שלהם, אל תיתנו לו לראות בו. הם יורים קרוב עכשיו. חיובי. לוי מאחוריך, לבית הנה, לכיוון הזון. אה, זה לא כזה קרוב, זה באמצע הגבעה. לוי, לוי, לוי. כיוון סוף, כיוון סוף לדוי. יפה. יש עוד אבל, המקלה שלהם יורה עליי. יש, יש, יש. אוקיי, אני רואה אותו. מה, מי הם... עברתי אחד בזון, ויש מימין אלייך עוד אחד, מצד הדרומי של הזון. אני בזון בתוך הבית, לא נראה לי שיש פה מישהו. יש פה מישהו שם, רק קצת. רק תראי רימון לבית ממול. רילוד. אני מתקרב לזון. אז את הכניסה. אני בזון ליד הבית. נכנס לבית השני. יש אחד על ההר, אחד על הקצי. הורדתי עוד אחד. הבית השני נקי. יאללה, לכבוש. על ההר איפה שאני הייתי. כן, אני רואה אותו. כן, הוא יורה בי דרך החלון. הורדתי. וואו, יורד למטה, אני עושה להוריד אותו, פספסתי, אני עושה רילוד. הוא יורד למטה, הוא כבר בכביש, הוא בסלעים, ליד הכביש. ייי, הרגתי אותו! הוא בא עם בקלות. הרגת אותו, אה? כן, הם אחורי השיחים. היו, בשיחים, נכנס לעצים. הוא בזון, הוא ממש כבר בזון. הוא כבר כמעט במגרש כדורסל, הוא נשכב. הורדתי אותו. הם זרקו רימון לרחוב. לרחוב שבתוך הזון. למעלה, הוא למעלה יותר. מאחורי הסלעים שם נבד. הנה הוא, הורדתי אותו. חזור לזון, חזור לזון. יש פה עוד אחד. גל, אתה לא בזון. הורדתי אחד. או, קלטתי אותו. זהו, עד שלא הורדתי אותך. כן, לא מבין את הכל, בסדר, יש לנו זמן. או, בחלון שאני הייתי בו. תוריד אותו. רד, רד למטה, אתה ממש... אתה נהרגת? לא, לא, אני חי. טוב, הנה, אני... חזר לי. איפה הם נמצאים? תקח, תיקח שמאלה אחרי המגדלור. לא משנה. אופה, מישהו רץ ביני לבינך, לא עובד. הוא יורה עליי. אין לו זמן. שלוש דקות, יש זמן. אנחנו יכולים להיכנס לזון ונשאר במים. בואו בואו. יורים עליי, יורים עליי. איפה הם, איפה הם, איפה הם? איזה כיוון? מצפון אליי. ובתוך הבית שלי. בתוך הבית שלי הורדתי. מצפון אליכם, מצפון אליכם. איי! הוא צלף ואני לא בא מן כל השחייה הזאת בשביל... יאללה, תעשה קפצ'רינג מלמעלה, אני יורד למטה. לא, ואנחנו קפצ'רינג, אתה גם? וואי, שיט. יש, הורדתי אחד. נכנס למטה.
אנחנו רק שלוש? אני רק שלוש. סיימנו? לא. לא, כאילו, אתה רוצה שאתה יצא. יואו, חכה עוד שתיים. תגיד להם לאחד מהם לעבור לפה. לא משנה, תשאיר את זה ככה. יש, הרגתי עוד אחד. יש! יאללה, יפה. אמרתי. לא מרוב דבר.